אני רק פעם אחת ראיתי אותה. אבל איך היא הייתה מדברת אליי, כאילו היא מכירה אותי שנים. היא אהבה אתכם מאוד, מאוד. כבר לא היו אנשים כאלה. אז איך הכרתם אותה? איך הכרת אותה שלמה? ספר לי. בטיולים. היינו בקרואטיה. בקרואטיה היינו. ובפגישה הראשונה הם אמרו, תציגו את עצמכם. אז את יודעת, כל אחד מספר, אני והייתי ומשהו וסיפור הפוגי. היא לא אוהבת את זה. היא לא אוהבת את זה. אמרה, אני שמי נעמי ואני יתומה. ככה? כן. זהו, אני יתומה. ואז מסכנה, היות והייתי יתומה, אני הייתי צריך לקוראים לו, לדבר איתה. ולא חסר תמיד על מה לדבר איתה, גם לריב איתה. יוזי. על מה רבתם? אכלתי גלידה בידיים. ואז היא אמרתי לה, תאכלי בידיים. היינו במקום שם, באמת גלידות מטמטמות. אז אכלת גלידה בידיים, ואימא, היא אמרה לך לא אוכלים גלידה בידיים? הנה, יש פה שתי תמונות שלה. זוהי. כן. כן. ופה. וזה איפה? זה בקרואטיה? קרואטיה, כן. טיילתם רק בקרואטיה ביחד? ומאז אתם חברים? ומאז אנחנו חברים. וואו, די מדהים. לא, יח. תראי, אני קולט דברים יפים. כן. כל הכבוד לך. היא גם. אבל היא לא, אז לא סיפרה לי אישה על כל הדברים האלה, רק אחר כך. אחר כך הפגשנו אותה פה, אצל הבת שלי. אני יודעת, אני הייתי איתה, עם פונדק, עם יצחק פונדק. כן, כן, כן. וגם יצחק פונדק יש לו הרבה מה לספר. כן. יש לי עוד תמונות של השם. אז חוץ מגלידה, על מה רבתם? על מה דיברתם? על מה רבתם? וואו, דיברנו על אלף ואחד דברים. כבר לא זוכר, אבל דברים תמיד מעניינים. אבל נשאר נשמע הקשר איתה. אני יודעת, היא כל הזמן אמרה לי. לא יודע למה נשמע, באמת לא יודע. היא כל הזמן אמרה לי, והיא כל הזמן אמרה לי גם שהיא רוצה לבוא לבקר, אבל אז היא שברה את הרגל. פעם שברה את הרגל. כן, ואז היה לה... הייתה בספרד משהו כזה. לא, לא, אני מדברת על השנים האחרונות, אני לא מדברת. ספרד זה היה הטיול האחרון שלה, ברצלונה. שהיא בסוף לא נסעה אליו, אני כבר לא זוכרת למה. אני מספרת מונה שלה פה. באמת, היא אוהבת הופעות יפות, הנה, זה הופעת עליי. שלמה סיפר איך פגשתם אותה, שזה היה בטיול לקרואטיה, והיה צריך להציג את עצמכם, והיא אמרה... כן, אני יתומה, משהו כזה? מה היא אמרה? כולם סיפרו, אני הייתי, והייתי, ובתיתי, ואין לסדר מזה דבר מלא. כן. זה אופי שלה, נכון? זה אופי שלה, כן. אז היא אמרה, שמי נעמי, ואני יתומה. כזאת הייתה מיוחדת, אישה מיוחדת. היא תכף מיד התאהבנו בה בטיול, אבל היא, כאילו כולם ככה הסתכלו במוזרות שלה, היא היה לה קו, קו מנחה, עקרונות שלא עברה עליהם משום פנים ואופן. ובאמת, ישבנו היא... במעגל, נכון, וכל אחד הציג את עצמו, וזה היה מה זה נחמד. כאילו הכרנו אותה לאט לאט והבנו, אז תם יחוד ירחלה.
וזהו, ולאט לאט אבא שלי היה משוחח איתה, היא הייתה מכניסה לו ואבא שלי מכניס לה בצורת תומור כזאת, כן? כן, כן. כן, היא הייתה מכניסה לו עם זה, ובסופו של דבר ממש נקשרנו אליה ברמות. יש לי אפילו, לדעתי, את כתב ידה. זהו, כי אני כאן כתבתי על הספר, כתבתי הקדשה בכתב ידי. היה לה כתב יד גם מאוד יפה. הנה. היא נתנה לי את הכתובת שלה. נכון שזה היה כתב יד שלה? כן, בטח, כן. הנה, שמרתי, זה אבא. לא העברתי את זה לטלפון, לא, לא כלום, אמרתי, אני שומרת את זה. וואו. כן. ממש מרגש. כן, נכון. היא אבא גם פרחים, כשהם מביאים לה שם פרחים, זה היה החיים שלה. כן. כן. נכון, ממש.